והמיסים עוד יעלו, ובמוסקבה השערים ינעלו, והסוכר גם הוא עוד יעלה במחיר. אנחנו לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. מזל טוב סבתא עד 120, אני אוהב אותך ומתגעגע, ושתהני מהיום שלך. זה יפה. יום הולדת אמא שמח, אוהבים אותך ומתגעגעים מאוד. מה אנחנו מאחלים לך ביום מיוחד זה? מאחלים לך שתמשיכי להיות יפה, צעירה, שמשמחת את כל הסובבים אותך, שיהיה לך כיף ושתהני מהחיים, ושיהיה לך הרבה הרבה אהבה, שמחה ונחת מכל המשפחה והסובבים אותך. עד 120. היי מיכל, מזל טוב, אוהבים אותך, מאחלת לך בריאות ושמחת חיים וכלילות כמו שאת, את כלילה ושמחה, תמשיכי להיות כזו, ותאכלי היום שרימפסים לכבוד יום ההולדת. שרימפ סקמפי. אמא, ואחרי שאת אוכלת שרימפ סקמפי, אל תשכחי לזרוק לי את סנדוויץ'. תזרקי לי סנדוויץ'. זה טוב. את רוזה מקהיר אנחנו לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא